יונתן, אני רוצה רק... בבקשה. רוני לוי שיחק נגד הפועל חדרה. בירותיי ורבותיי, קבלו במחיאות כפיים את שתי הקבוצות. ועוד נתון שאפשר להזכיר אותו, 15 פעמים שיחקו השניים מאז עלייתה של הפועל חדרה לליגה. עולה ויכול מאוד מאוד להשתלב בעתיד בצורה ברורה בהרכב של הפועל חיפה. הנה 11, 5-4-1 מתבנקר ומלא קסם של אסף. זהו, הכל ערוך ומוכן, מר פריד, אתה יכול להכניס את המשוקית לפה ולהוציא את ההתמודדות לדרך. אז הנה התחלנו, הפועל חדרה במדי הלבן אפור שלה, תתקוף את שערו שלו עד לוי. עכשיו בוגני מוסיף כניסה והוא יראה צהוב על הכניסה הזאת. את האירוע הקודם הם לא ראו, אבל אברמוב סוגר אותו טוב. לחצידה, לטוויטו. תראי כמה שחקנים חדרתם בתוך הרחבה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 שחקנים היו בתוך הרחבה. הנה רגע, בוא נראה את בורר דוהר קדימה מול ארבעה, עובר את כולם ומוכשל. גלאזר יראה כאן צהוב, סמי בורר עם פעולה אישית. הנה עם הכדור החופשי של חדרה, הגבעה ובעיטה. פרסקי הולך על בעיטה, כדור, טוב, השמטה רעה ואיזו הצלת ענק שמסתיימת ברשת. עידו לוי מקפיץ את הפועל חדרה ליתרון. אכן, שער מבוטל, כמובן, נבדל, ברור, של מנשה זלקה. לא היה ספק, וכפי שראיתם, בואו נראה את כל המהלך. האם יש שם נבדל של זלקה לדעתי? יש נבדל של זלקה? בודקים את זה. ייכנס כנראה להחליף את תטא ממש עוד מעט. בוא נראה את היציאה הזו, עם ברסקי מגיעה קלה הצידה לזלקה שמגביה, בורארד לא מצליח, זה מורחק על ידי סוטיריו, הנה שטור מעביר לימין וכמעט... הם עושים פה שטור גם ניסה לסוי את הכדור כבר כל כך, הוא לא הצליח כל כך, אבל ההתקפה הייתה בסדר. חטיב טועה ושולח את תורג'מן, בוגנים באמצע רוצה את הכדור, תורג'מן בינתיים משתאה, מצרף את פרץ, שמוכשל, יש פנדל! פרץ הוכשל שם, בואו נראה את המהלך. עידו לוי, בטח. שם קטנה. כן, זה פנדל. בואו נאמר, זה לא מצב שעבר יתערב ויגיד לא, יש פה מגע, יש פה בעיטה קטנה. עידו לוי. כן, עידו לוי, שנגיד. עידו לוי שהבקיע את השער שנפסל עושה את הפנדל מצד שני. הפועל חיפה כבשה את כל שלושת הפנדלים שקיבלה העונה, וגידי קניוק משווע לשער בכורה במדי הפועל חיפה. קניוק ברגל שמאל נבלם ומתקן. איזה מזל. בייסורים גידי קניוק עונה לעצמו שער בכורה. אנחנו נתחיל לראות כדורגל אולי אחר קצת. הפועל חדרה חייבת עכשיו לפתוח קצת המשחק, אולי להוציא אחד מהשחקנים האחוריים, מכניס עוד חלוץ אחד. עדיין... תורג'מן עדיין מתאושש מחוץ למגרש, כלומר הפועל חיפה בשחקן פחות. הנה אליאל פרץ, האיש שהוכשר, תורג'מן כל כך חסר שם באמצע עכשיו, והנה קניוק חותך, מצרף את פרץ, שמניף, לא מניף. ברגל ימין, מצליח קניוק להכניע. עם סיבור אפילו. טיים בוגני, סוחט את העבירה, וגם בושנה קירה צהוב. טיים ברסקי משאיר את זה יפה עם העקב ללבבידי. הנה היציאה של הפועל חדרה, לבבידי מניף את הרגל אל הידיים של לויטה. ביתה יפה. גלאזר סוגר שם את בורה. עכשיו אליאל פרץ. אני אומר 2-0 זה יכול לתת יותר שקט. טיים, יופי של עבודה של אברמוב שמחלט שם את הכדור שלושה מול שלושה. והנה אברמוב בועט גבוה. אליאל פרץ
לא יבדע כדור היום עם ליגון פרץ. מה קרה? שם עבירה. הפגיעה בבורר. צהוב לסרדל על הפגיעה בבורר. הוא הוריד לו כדור מדויק מאוד. הכדור נשאר ברגליים של הפולנדי. עדיין כדור מעניין של קניוק ברגל ימין. עם הכדור הצידה יפה לזלקה שעובר טוב, זלקה על סף הרחבה, מגביה, לא הייתה מרחיקה. ארבע דקות, זאת תוספת הזמן, מעכשיו הפעם הראשונה שכל כך הרבה שחקנים בלבן נמצאים בהתקפה. נכון, אברמוב מול סרדל. אברמוב מוכשל, סמי בורר ואברמוב ליד הכדור, חמישה ממתינים להם. הנה בורר מגביע וסיסה משני מטר, נוגח מעל השער. לא יאמן איזה מזל להפועל חיפה. אנחנו מתקרבים אל הדקה האחרונה של תוספת הזמן. חדרה יוצאת עם לבבידי ששולח מצוין את זלקה. הנה הרוחב שלו, הנה חטיב, איזה מזל להפועל חיפה, הכדור נבלם החוצה לקיר. כמו שכתוב בספר, מי שעושה את היציאה שם רבידי עם זלקה מהפגרת הגל, הרגל של סוטירי הוא מונעת כאן את השוויון שלו. כן, זה פה רגל שמוצילה פה את הפועל חיפה. זהו, סיום המחצית הראשונה, הפועל חיפה 1, הפועל חדרה 0, גידי קניוק בדקה 24. מיד מחצית שנייה יוצאת לדרך ויש שינויים. אז קודם כל חילוף כפוי בהפועל חיפה, לא הייתה, לא יכול להמשיך, ניסו קפילות. והנה החילופים של הפועל חדרה, גלעד אברמוב יוצא, דרק בושנק יוצא גם הוא. עם גוטליב נכנס, וכמוהו אייל חן, שניים שהיו אחראים על השוויון מול רינה. שניים התקיעו את השערים נגד רינה. לא אמרתי, לא אמרתי שזה חוק, לא חוק, אמרתי נהוג. נהוג, נהוג אצל מי? בחוגים המקובלים. יצאנו לדרך, מחצית שנייה. שוב הפועל חיפה עם טוויטו, טורג'מן עושה סיבוב יפה, מכניס את זה נהדר, סרדל, ובוגנים, לא יאמן, החוצה. טורג'מן קודם. טורג'מן הכניס לו נהדר את הכדור. תראה, טורג'מן מכניס נפלא, סרדל משאיר לבוגנים. קרן, בוגנים היה חייב להבקיע מהמצב הזה. טוב, יהיה לנו עכשיו יותר מצבים. יהיה לנו כדורגל אחרי זה גם עכשיו במצב. גם חדר. בורה, מגביע. מלול נוגח לאחור. לויטה מונע שער עצמי, לא היה חייב לקחת את הכדור הזה. כן, אנחנו רואים תמונה, תסתכל תמונה 1, 2, 3, 4, 5, 6. עוד כדור עולה, בורר נוגח! שבעה שחקנים. סנטימטרים מהתורה, מצב נהדר להפועל חדרה, סמי בורר, מפס ו... הוא הורג את חדרה היום. ראית את התמונות הזאת, ראית את חנתה להם, אבל אתה ראית... לא נגמר, גוטליב מוציא רוחב, עכשיו גלאזר ירחיק. כדור של חדרה. תקן מגן ימני, וגם יוספי נכנס ממש עכשיו להופעת בכורה. אתמול הוא ערך את האימון הבכורה שלו, היום כבר הופעת בכורה. אחד המאמן שיוספי יכול להיות לעזר, איך הזמן רץ. בן 23 יוספי, העונה רק 5 הופעות בהפועל באר שבע, בחצי העונה הזאת כולן כמחליף, 60 דקות במצטבר. זמן לומר שלום למוחמד חכים. סטיבן אלפרד ייכנס במקומו על מנת לרענן שם בחלק הקדמי. חדרה, קבוצה אחרת לגמרי במחצית השנייה. קבוצת הנוער של הפועל חיפה עשוי לקבל דקות, אבל בינתיים אלפרד בתוך הרחבה שומר איכשהו על הכדור, מצרף את זלקה. זלקה מגביע, הרחקה איומה ופורר. נבלה בזה לויטה, לויטה שסידר את המצב, גם הציל. כן, יציאה נוראית, אבל הוא גם עצר שם את בורר. לא, זה לא... להשתלב עוד מעט. בינתיים, כדור לעברו של חן, עוצר את הכדור אייל חן, ונבלם לקרן, מצב נהדר נוסף להפועל חדרה. הוא מהיר, הוא שם רגל תמיד, הוא מגיע לכדורים האלה, וכל הכבוד לבחור הזה.
הנה כדור הקרת של חדרה, וסיסי! סנטימטרים, אחות... זה ידידי. לא, סיסי. שלא מנצל את המתנה שסדרה לחדרה, אבל בינתיים, מה עושה שם שטום? מאבד עוד פעם את הכדור בחוסר אחריות, ושוב זו הפועל חיפה, עם קניוק הפעם. קניוק ממתין להצטרפות של סרדל, בינתיים ההגנה של חדרה מסתדרת, סרדל מגביה, יוספי! בכורה מהחלומות! תומר יוספי, באחת הנגיעות הראשונות שלו בכדור, מסדר להפועל חיפה. כן, השאר היה צריך להיחבש כבר יותר מוקדם. לצד השני? לצד השני, זה לא קרה. עכשיו רוני לייד עם שני חילופים. 29 יצא. תומר יוספי עם רגע נהדר מבחינתו. אמרנו, לא קיבל צ'אנסים בליגה בהפועל באר שבע. ובהופעת הבכורה שלו הוא מצליח לעשות כאן שער יקר עבור הפועל חיפה. סרדל מבשל ויוספי. קניוק ומוגנים יוצאים גווי ופול יעקב, הופעת חורה דניס פול יעקב. מי הוא עשה את זה קריאו כבר שהיה 1-0, הוא לא ידע שיהיה 2-0, אני רוצה לזכור את זה. בינתיים, ניסיון, הרחקה, זה מעשה גדול, הנה פול יעקב עם נגיעה ראשונה שם. כמו שמשחקים לאורך המחצית השנייה, הוא יקבל הרבה נקודות זכות בעתיד על המשחק של הפועל חדרה שצריך ככה. בוא נראה את קוואמי קווי מוביל עכשיו את המתפרצת הזו יחד עם תורג'מן, עוד שער יסגור כאן את הסיפור, וסרדל סוגר את הסיפור. איזה שער, שער ובישול לירן סרדל עם השלישי של הפועל חיפה, חגיגה בידו. ונראה שלמה שהערב זה מסתדר. לא, זה בטוח, כבר מ-3-0 אנחנו חשבנו ש-2-0 זה כבר גמור, אבל אתה אמרת עוד לא, אני מקבל, אבל 3-0 זה סופר גמור, שנשארו עוד 12-11 דקות למשחק, זה סיפור גמור. שער נפלא של סרדל. תראה מאיזה עמדה, מהעמדה של מגן ימני. ניסיון להוציא במהירות את תורג'מן שמתקרב לרחבה, סיסי איתו, תורג'מן נבלם אצל סיסי. בזמנים טובים יותר, הוא נכנס עם הכדור הזה ימין. מצאו את הרשת, ועוד שחדרה יצרה 15 איומים ומצא רק פעם אחת את המסגרת. דקה 77. יחליף את ברסקי. מיד ג'ובר בושנק, שחקן קבוצת הנוער. עכשיו במהלך הגיע לחמישה שישה מצבים של שער בטוח. בוא נראה את קוואמי קווי מוציא את הפועל חיפה קדימה. זה כמובן סרדל, פצצה אחת שלו כבר הלכה פנימה. שנייה כמעט. אתה זוכר מה אמרתי בתחילת המשחק? שרוני לוי ארבע פעמים משחק נגד חדרה, לא הפסיד בשום משחק, היום משחק חמישי, יש לו 4 ניצחונות ותיקו נגד הפועל חדרה. חדרה מסוכנת כפי שהייתה. לא, אני חושב שגם שניים מגיעים. אתה מבין? כמה המשחק הזה היה גורלי עבור הפועל חיפה היום? תחשוב רגע שחדרה הייתה פה מנצחת המשחק. הוא שומע את הלכה, אז נשאר פעם שיש עוד נקודות. אלפרד נשלח קדימה. מול סוטיריו, אלפרד, גם הוא לא מצליח להבקיע. ועכשיו הוא מוכשל, יש פה פנדל. פנדל. כאן אלפרד מנצח את סוטיריו. אלפרד מחמיץ. הוא מוכשל, מכשלה ברורה של לויטה. סמי בורר עם ההזדמנות של חדרה לצמק. אוי ואבוי. ועכשיו הפועל חיפה תנצח את המשחק. איזה פנדל הוא בעט? מה זה? זה פנדל מביש. מה זה הדבר הזה? הוא לא בועט, הוא דוחף את הכדור. דוחף את הכדור. זה דחיפה. זו, מה זה?
ניצחון שני ברציפות לראשונה עונה עבור הפועל חיפה. נמשכת מגמת ההתייצבות תחת רוני לוי, אבל צריך להגיד את האמת, התוצאה לא בהכרח משקפת את מה שראינו כאן על הדשא.